שלום, אני דוקטור נועה אלבלדה. בעבר דיברנו על ההשפעה של גורמים סביבתיים על התפתחות המוח. היום נתמקד באחד הגורמים המשמעותיים ביותר, ההורים והמטפלים שלנו. בעצם, למה הורים ומטפלים כל כך משפיעים על התפתחות המוח? בקשר היומיומי שלהם עם ילדים קטנים, יש הפעלה של המון אזורי מוח. ההפעלה הזאת מאפשרת לחבר בין צוותים מוחיים שאחראים על חושים, תנועה, רגשות ומוטיבציה. בזכות ההנאה שהתינוק שואב מתגובות חיוביות של מטפליו, ממגע נעים ומדברים טעימים שהוא מקבל מהם, המוח שלו מתחיל ליצור קשרים בין ממדים חושיים לממדים מוטוריים ורגשיים של חוויות שונות. כך התזמורת המוחית הולכת ונבנית. ככל שהילד גדל, כך התזמורת המוחית משתכללת, ונוספים צוותים שקשורים לשפה, חשיבה ויכולות אחרות. המבוגר אחראי לעזור לתזמורת להישאר מכווננת. למשל, אצל ילד קטן, הצוות במוח שאחראי על ויסות רגשות עוד לא פועל בצורה כל כך טובה. מבוגר שעוזר לילד לווסת ולשלוט ברגשות שלו, בעצם עוזר לצוות הזה להתפתח בצורה תקינה. עוד צוותים שלא תמיד עובדים בצורה יעילה הם הצוותים המוחיים שאחראים על קואורדינציה ושיווי משקל. כשמבוגר משחק באופן פעיל עם ילד, למשל עוזר לו לעלות על סולם גבוה או להתנדנד בנדנדה, וכל זה תוך כדי הפעלה של צוותי הרגש, המוטיבציה והתקשורת, הוא בעצם עוזר לצוותים האלה להתפתח וללמוד לעבוד ביחד יותר טוב. מה קורה כשילדים לא מקבלים את הסביבה המתאימה? אחד המקרים הידועים ביותר בהקשר הזה, הוא המקרה של ילדים שגדלו בבתי יתומים ברומניה, בין שנות ה-60 לשנות ה-80 המאוחרות של המאה הקודמת. ילדים אלה גדלו בתנאים קשים של הזנחה פסיכולוגית. למרות שהצרכים הגופניים הבסיסיים שלהם סופקו, הם בילו שעות רבות בשכיבה בלולים בלי מגע אנושי או כל גירוי אחר למעט הילדים האחרים שהיו סביבם. בעקבות ההזנחה, ילדים אלה היו פגועים גם מבחינה התנהגותית וגם מבחינה מוחית. מחקרים בבעלי חיים מראים שסביבה הורית תומכת קשורה להתפתחות תקינה של אזורי מוח מרכזיים שמשתתפים בהמון צוותים מוחיים. למשל, אזור שנקרא היפוקמפוס, שקשור ללמידה וזיכרון, לא מתפתח כמו שצריך בסביבה מזניחה או פוגענית, ולכן סביבות כאלה יכולות להוביל לליקויים קוגנטיביים. גם אזור מוחי שנקרא סטריאטום, ואזור אחר, האזור הקדמי של לונת המצח, שנקרא הקורטקס האורביטו-פרונטלי, נפגעים בתנאים של הזנחה. שני האזורים האלה הם חלק ממרכז העונג שלנו, וחשוב לזכור שבינקותנו, רוב העונג שאנחנו חווים מקושר עם ההורים שלנו. פגיעה באזורים האלה תפגע ביכולת שלנו להפיק סיפוק מאינטראקציות חברתיות. זה מסביר למה הילדים שעברו הזנחה הורית מתקשים לייצר מערכות יחסים משמעותיות עם מטפלים חלופיים או אפילו לקיים מערכות יחסים משמעותיות בבגרות. בנוסף, כמו גורמי לחץ רבים אחרים שאותם הזכרנו בעבר, הזנחה או התעללות הורית תוביל לפגיעה בתפקוד התקין של המערכת המבסטת את תגובת הלחץ שלנו ומאפשרת לנו להתמודד בהצלחה עם גירויים מאיימים. השילוב של שני הגורמים האלה, חוסר יכולת להפיק הנאה מהסביבה החברתית ותגובתיות לא תקינה למצבי לחץ, הופך את העולם למקום מאיים, שההתנהלות בו משולה לקרב הישרדות בג'ונגל. ולכן לא מפתיע שילדים רבים שהוזנחו בילדותם, גדלים להיות מבוגרים בודדים, חרדים, מדוכדכים ואפילו תוקפניים. בהרבה מקרים, אנשים כאלה התקשו לספק סביבה הורית אופטימלית עבור הילדים שלהם. וככה ההשפעות של הזנחה בילדות עוברות מדור לדור בסוג של מעגל קסמים אכזרי. תודה שצפיתם. נתראה בסרטון הבא. היי נועה. היי נועה. אז בעצם המחקרים שאת מתארת בסרטון ממחישים לנו את מה שאנחנו יודעים כבר באופן אינטואיטיבי של הורים ולגננות ולגננים, הורים, מורות, יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בהתפתחות של הילדים שלנו. נכון, והתפקיד הזה בעצם הוא תפקיד משמעותי לאורך כל החיים של הילד, אבל הוא חשוב במיוחד בשנים הראשונות, השנים המעצבות. כי בעצם בשנים האלה המבוגרים שמטפלים בילד הם הדמויות הכי משמעותיות בחיים שלו. ואפילו אם הוא מוקף גם בדמויות אחרות, למשל ילדים שהוא משחק איתם בגן, בעצם רק המטפלים יכולים לספק לו את הסביבה המיטבית להתפתחות. אז מה יהיה ההורה המושלם או הגנן, גננת, מורה, המורה המושלם לפי המדע?
אז זאת בעצם שאלת השאלות. המדע בעצם במידה רבה תומך באינטואיציה שלנו, שאנחנו צריכים לספק לילד את הצרכים הכי בסיסיים שלו, שזה חום ואהבה והקשבה. אבל אם נזכר באחד הסרטונים הקודמים, דיברנו שם בעצם על זה שהמוח הוא סוג של תזמורת, שמורכבת מהמון המון צוותים שצריכים להתפתח ביחד. והורה טוב הוא בעצם הורה שמצד אחד מבין איך המוח מתפתח כתזמורת, ויכול להסתכל על הילד שלו ולהבין מה בעצם הצרכים שלו ברמה הרגשית, ברמה הקוגנטיבית, ברמה החושית. יש המון המון ספרי הדרכה שמנסים ללמד אותנו איך להיות ההורים המושלמים, והספרים האלה בעצם מתמקדים באספקטים מאוד ספציפיים של כיוונון מוחי. זה לא מתאים לכל ילד, כל ילד הוא הרי שונה, ובעצם ההורה שמכיר הכי טוב את הילד שלו, ומבין באמת את כל הנושא של הכיוונון המוחי, יכול להסתכל ולנסות להבין בדיוק על איזה צורך צריך לעבוד עם הילד. האם הוא צריך יותר תמיכה רגשית, האם הוא צריך יותר פיתוח של יכולות קוגנטיביות, או של יכולות תנועתיות. ככה בעצם ההורה יכול להחליט איזה פעילות בגן, או בחצר, או בגן השעשועים יכולה להתאים לילד בצורה הכי טובה. אז בעצם, אם אני מנסה לסכם את מה שאת אומרת, הייתי אולי אומרת שהורה טוב, או מורה, מורה, גנן, גננת טובים, הם בעצם כווננים מוחיים טובים. נכון, הגדרת את זה בצורה מושלמת. אבל תהיה תנועה, לא כל כך קל להיות כוונן מוחי טוב, כשאנחנו המבוגרים תמיד עסוקים וטרודים, וצריכים לתת את הדעת להרבה ילדים, ולהרבה משימות, ולהרבה דברים שצריך לעשות בו זמנית. נכון, ובגלל זה בראש ובראשונה להורה יש איזושהי אחריות כלפי עצמו, לייצר לעצמו סביבה שהיא קשובה וסביבה שהיא מיטיבה. ורק כך הוא בעצם יוכל לייצר את אותה סביבה גם בשביל הילדים שלו. אבל אנחנו בתור חברה צריכים לדאוג שהאנשים שמטפלים בילדים שלנו, הגננים, גננות, מורים, מורות, גם הם נמצאים באיזושהי רווחה נפשית ולא בלחץ העצום שהם נמצאים בו, ולדאוג להם גם. נכון. לנו כחברה בעצם יש אחריות לדאוג שאותם אנשים שמכווננים את הילדים שלנו יהיו מכווננים בעצמם, ובשביל זה אנחנו צריכים לתת להם את הכלים ללמוד לעשות את זה. בסרטון הבא נדבר על אתגר שהוא בעצם כיוונון מוחי בגיל ההתבגרות. הצטרפו אלינו.